מהו הציור עבורי? מדוע בחרתי את הצבע כאלמנט כה חשוב בעבודותיי? האם זו בחירה או זה הקול הפנימי, שהוא הביטוי האמיתי שלי? המשורר בודלר, 1840, כותב הציור הוא ביטוי למוזיקה של הנפש. ומטיס, אומר, הצבע מבטא את האור בנפשו ובמוחו של הצייר. הוא ביטוי למוזיקה של הנפש, ולא עוד עבד לתיאור העולם החיצוני. במשך לימודיי בבית הספר הגבוה לציור בתל אביב, וגם אחר כך, כאשר התגוררתי בצפת, הטבע, הנוף, הפורטרט, הדמות האנושית, היו הנושאים שלי עד 1968 בערך. אך יום אחד גיליתי מדיום חדש עבורי, הפנדה. נייר צבעוני שימש אותי תקופה מסוימת כרקע, וצבעי הפנדה פתחו לי אשנב לצבעים וגוונים. שעד אז לא העסתי לנגוע בהם. השימוש המיידי במקלון הפנדה, ללא צורך במכחול, ובערבוב הגוונים על גבי פלטה, גילו לי את עולם הצירופים האפשריים של הצבע. רגשות ותכנים שלא ניתן להביאם במילים, אולי אפשר לבטא בצבע או בצליל. בתהליך הקומפוזיציה גם מקום חשוב ביותר לתכנון. האימפרסיוניזם, כותב גאורג שמיט, לימד את הציור לשיר, והפך את הצייר לריתמיקאי ומוזיקאי. גירי הפנדה אפשרו לי לכתוב קטעים בתמונה. הדגש על לכתוב הכתב אלמנט חשוב בציורי עד היום. גירי הפנדה אפשרו לי את המיידיות של הנחת הצבע על המשטח הצבעוני, והקלו על תהליך האלתור. אני מקדישה מחשבה רבה לקומפוזיציה, ואיזון בין הצורות, הצבעים, היחסים ביניהם, והמימד של שטח הנייר או הבד. קצב היצירה נע בין האיטי ביותר ועד למהיר מאוד. הדיאלוג שלי עם האומנות הפרימיטיבית והפולקלור, האומנות העממית, מצטיינת בצירופי צבע נועזים, בקצב, בריתמוס, הפשטות של הצורות מהטבע והפיכתן לסימנים. כל אלה התאימו לקצב הפנימי שלי. האור, הצבע, מבטאים את עיני הנפש. גורם האור והצבע הופך את הציור לבבואת נשמתו של האומן. וקנדינסקי, למשל, מתלהב ומתאהב בפולקלור ברוסיה. מטיס, בין היתר, בצפון אפריקה, שהרי האומנות העממית היא ללא גבולות. הסדרה האחרונה אני מבצעת בטכניקה של צבעי אקריליק. השקיפויות שמאפשרים צבעי האקריליק פתחו בפניי אפשרויות חדשות. בעיצוב, בנגיעה, והצלילים של הצבע קיבלו אפשרויות חדשות. השקיפות של צבעי האקריליק המכחולים המאוד רחבים והמאוד רכים שמצאתי יצרו משמעויות חדשות. אני חיה ועובדת היום בחיפה, ואני מזמינה כל מי שמצא עניין בתהליכים שתיארתי אותם בסרטון ליצור עימי קשר.